שלום אדם. שלום. שלום לכם. איך המרגש היום? אבל אני מבקש לא להתראיין. לראות את כל הזמן בהמשך ובעתיד. רק עניין של הרגשה, לא משהו. הרגשה טובה. לא המבצע הבא. זה הבעת אימון? שששש. תודה רבה לכם. תודה רבה. מה עוד התוכניות רק להיום? איך המשפחה קיבלה את המינוי? כפי שאתם מתארים לעצמכם. תודה רבה. תודה רבה. תודה. בהצלחה חביבי. תודה לכם. שמור אלינו. יאללה, אף אחד לא קפץ, ראית? אין, אף אחד לא קפץ. איך הרגשה, הרגשה טובה.